כיכר העצמאות היא הכיכר המרכזית של נתניה. במשך שנים המזרקה שבה הייתה סמל לעיר. לאחרונה החל שיפוץ רחב היקף לשינוי פניה של הכיכר, שיכלול אטרקציות וחידושים מפתיעים. תהיה כיכר אינטראקטיבית, היא תהיה כיכר שמבוססת על טכנולוגיה, מבוססת על אמצעים דיגיטליים ממוחשבים, שיאפשרו הרבה מאוד פעילות שהיא לא קונבנציונלית בכיכרות אחרות. המטרה שלנו היא באמת להחזיר את מרכז העיר למה שמרכז העיר היה לפני שנים, ואני חושבת שעכשיו באמת נגשים את החזון במלואו. על פניו, אנשי הפרויקט צופים שהכיכר המשופצת תמשוך אליה אנשים מכל שכבות הגיל, והיא תכלול פעילויות לצעירים. אך יש שחושבים אחרת. אין פה משהו שמושך צעירים, אין פה משהו שימשוך ילדים קטנים או צעירים. אני מברך מאוד את ראש העיר על הצעד שהיא עשתה פה, זה דבר שממש סידר לנו את המקום, אמנם סבלנו שנה שלמה, אבל היה כדאי. אני מאוד מקווה שזה יביא בשורה חדשה לעיר ולכל מרכז העיר שמתחדש. למרות חילוקי הדעות, נראה כי הכיכר עומדת להיות ייחודית, חדשנית וראשונה מסוגה בארץ ואף בעולם. למעשה הכיכר הזאת תפעל כמו שפועלות רשתות חברתיות, והיא גם תהיה מבוססת על אותה טכניקה. יהיה לה כיכר דף פייסבוק, יהיה לה אתר אינטרנט. למעשה כל מי שירצה להשתתף בכיכר, היות ויש בה מסכי ענק, אפשרויות של הקרנה, היא תפעל כמעין תחנת שידור. וכמובן שיהיו אפליקציות שיתנו הרבה מאוד אפשרויות, ייתנו אפשרויות של משחק ובעצם אינטראקציה בין מי שיגיע לכיכר לבין האמצעים שנמצאים בה. האם הכיכר אכן תמשוך אליה תיירים? האם היא תמשוך אליה צעירים? כנראה שרק בסוף הקיץ נגלה את התשובה.